טכנולוגיית הדור החמישי של הסלולר, ה-5G, היא אחד הנושאים הכי נפיצים כרגע. שמעתי כבר שהיא הופצה בווהאן, ואז יצאה משם הקורונה, שהיא מסרטנת, שהיא מפילה ציפורים מהשמיים, ושהיא אוטוטו מגיעה לישראל. לא היה לי שום עניין להכניס את עצמי לסיפור הזה, אבל הנה אני. כי בעיניי הדרך הכי בריאה להחליט אם לפחד ממשהו או לא, היא קודם כל להבין אותו. אז מה בתכלס אומרת הטכנולוגיה הזו? 5G היא הטכנולוגיה שבאמצעותה הניידים שלנו עומדים לדבר אחד עם השני ועם הרשת הסלולרית. 5G, או 5th generation, אומר שזה הדור החמישי. בהתחלה, בדור הראשון יכולנו רק לדבר. אחר כך, בדור השני, לשלוח SMS'ים, ואז לגלוש באינטרנט ולצפות בסרטונים באיכות לא משהו בדור השלישי, ואז באיכות יותר טובה, כמו עכשיו, כשאנחנו בדור הרביעי. ההבדלים בין כל דור נובעים מכמות המידע שאפשר להעביר בשנייה אחת בין האנטנות לניידים שלנו. כשהשכנים שלי ואני גולשים ברשת של אותו מפעיל סלולרי, ולא בווי-פיי, כן? באותו הזמן, אנחנו גוללים, עושים שיחות וידאו, צופים ביוטיוב, אנחנו בעצם מבקשים מאותה אנטנה לקלוט ולהעביר בו זמנית מלא מידע. אבל לאנטנה יש מגבלה על כמות המידע שהיא יכולה להעביר בו זמנית, והיא כבר נהיית עמוסה. אם הייתה לנו עכשיו טכנולוגיות 5G, סביר ששיחות הוידאו היו נתקעות הרבה פחות, וגם, נגיד, היינו יכולים להוריד עונה שלמה של סליחה על השאלה על הנייד בפחות משנייה. אבל יש לזה מחיר. מחיר שכששמעתי אותו לראשונה, די הלחיץ אותי. האנטנות החדשות שיותקנו עבור ה-5G ישדרו בתדירויות גבוהות לפחות פי 10 מאלו שיש עכשיו, ונצטרך הרבה, הרבה, הרבה יותר אנטנות. והאנטנות האלו יעבירו את כל המידע שאנחנו צריכים באמצעות גלים אלקטרומגנטיים, שאנחנו מכירים בתור הדבר המפחיד הזה שנקרא קרינה. זה ספקטרום הקרינה האלקטרומגנטית, האנציקלופדיה של הקרינה. קרינה היא בגדול פליטה של אנרגיה, מחומר כלשהו החוצה, כמו אור שמגיע מהשמש או חומר רדיאטור. יש שני סוגי קרינה, מייננת, שהיא חזקה כל כך שהיא יכולה לפרק מולקולות בגוף שלנו ולהרוס רקמות. לדוגמה, קרינה בצ'רנוביל ופצצות אטום, וגם קרינת רנטגן. לעומת זאת, יש קרינה בלתי מייננת שלא יכולה לפרק מולקולות. בקבוצה הזאת נכללים אור ממנורה, מיקרוגל, שידורי רדיו וגם טלפונים סלולריים. ההבדל בין הקבוצות? התדרים. ככל שמתקדמים על הספקטרום, התדר נהיה גבוה יותר ויותר. עד שמעבר לתדר מסוים, הקרינה הופכת למייננת. חשוב, אי אפשר לעבור בין הקבוצות אם פשוט מגבירים את העוצמה. זה קשור רק לתדר. תדר הוא מספר המחזורים של גל הקרינה בשנייה. כמה מהר הוא מתנודד. בואו פשוט נדגים את זה. 5 מחזורים מול 3 מחזורים באותו משך זמן. לגל עם 5 המחזורים יש תדר גבוה יותר. ואם נשליך מכאן לקרינה הסלולרית, תדר גבוה יותר יאפשר לדחוס עליו יותר מידע בשנייה אחת. ולמשל, לשלוח ולהוריד סרטון כבד הרבה יותר מהר. בכל פעם שעברנו דור, התדר עלה. התדר של קרינת ה-5G עומד להיות בהתחלה זהה או גדול פי 2 מזה של ה-4G, ובהמשך גדול פי 10 ואפילו פי 40 ממנו. מה שנקרא גלים מילימטרים, כי הם באורך של מילימטר. אבל הוא עדיין יהיה נמוך פי 10,000 מהסף התחתון של הקרינה המייננת. זו שהיא מסוכנת לנו, זוכרים? לגלים שבהם משתמשים ב-5G וגם ב-4G קוראים גלי מיקרו, והם באותו טווח תדרים של המיקרוגל הביתי. אבל יש הבדל משמעותי בין המיקרוגל הביתי לקרינה הסלולרית, והוא לא קשור לתדר אלא להספק, לעוצמת הקרינה. כלומר, כמה קרינה משודרת בשנייה אחת. לצורך העניין זה כמו ההבדל בין אור מפרוג'קטור לאור מנר. המיקרוגל הביתי פועל בעוצמות גבוהות יחסית של מאות וואטים, וזאת כדי לחמם את המזון שנמצא בתוכו. לעומת זה, החשיפות מאתרים סלולריים שונות בכך שהעוצמה של האתרים חלשה יותר. דבר נוסף, שהקרינה דועכת בחדות במרחק, ולכן החשיפה נמוכה משמעותית מזו שמתרחשת בתוך המיקרוגל הביתי. ויש תקנים והגבלות להספקים שלהם כדי שלא יגיעו לסף שעשוי לסכן אותן. דרך אגב, אנשים טוענים שהטלפון גורם לתחושה של חימום, זה לא בגלל ההספק, ההספק, עוצמת השידור היא מאוד מאוד נמוכה. יכול לקרות מסיבות אחרות, חימום של סוללה וכולי. ובכל זאת, בתדרים הגבוהים של ה-5G צפויים כמה שינויים. כי התדרים האלה מתקשים לעבור מכשולים, מתקשים לחדור לחומר, גם לחוט יכולה להשפיע, טיפות של מים, ולכן הם יפעלו לטווחים קצרים יותר. בגלל אותה רגישות, הם גם צפויים להיות פחות חדירים לגוף שלנו מאשר קרינה של 4G למשל. הרגישות הזו היא הסיבה שעומדות לצוץ הרבה הרבה יותר אנטנות. אחרת, המידע כנראה פשוט לא יגיע אלינו. אבל המרחק הקצר יותר בינינו לבין האנטנה אומר דווקא שהאנטנה מתאמצת פחות להגיע לנייד שלנו. ההספק שלה יורד. כלומר, נקבל פחות קרינה מהאנטנה הקרובה. אלון! כמו שכשאני מדברת עם אדם רחוק, אצעק, ועם אדם קרוב, אלון.
אחליש את הכל. אנטנת 5G מאוד כיוונית, והיא משדרת ישר למשתמש שהיא צריכה. לעומת זאת, טכנולוגיית 4G היא אינה כיוונית, והאנטנה של 4G משדרת לכל הכיוונים, וגורמת לרעש רקע. אבל זו לא כל התמונה, כי השדרוג ל-5G לא רק יעזור עם מסיבות זום. ברגע שיהיה חיבור מהיר ועוצמתי, הוא ישמש גם למה שאוהבים לקרוא האינטרנט של הדברים. כמו לחבר מכוניות ורמזורים לאנטנות, שיחוברו דרך הגלים שבאוויר למחשב חכם, והוא יוכל להגיד איזו מכונית צריכה לנסוע ומתי. התכנון הוא לפתח ערים חכמות וגם בתים חכמים, שבהם מכונת הכביסה תדע לסיים בדיוק כשניכנס הביתה, והמקרר יזמין לבד חלב מהסופר. וזה אומר עוד ועוד מכשירים שיהיו סביבנו וידברו עם אנטנות באמצעות קרינה. טכנולוגיית 5G היא הרבה יותר יעילה מבחינת העברת האנרגיה, ולכן בטווח הקצר כמות הקרינה בסביבה כן תקטן. לעומת זאת, כשהרבה יותר משתמשים תרחו לרשת, כמות הקרינה עלולה לגדול, ובשבב הזה עוד מוקדם להגיד מבחינה מספרית כמה זה יהיה. זה טוב? זה רע? אולי זה לא כך משנה? לקרינה באופן כללי יש PR די גרוע, אפילו שהיא מגיעה אלינו כל הזמן וחלקה בוודאות לא מסוכנת. אבל יש מי שחושבים שהקרינה מה-5G כן מסוכנת. אחת הטענות שעולות בשבועות האחרונים היא שפריסה של טכנולוגיית 5G הביאה לקורונה. ובאמת, ברחבי ווהאן נפרסו לא מזמן אנטנות, אבל גם בעוד ערים בסין, שמהן לא התחילה הקורונה. הטענה המרכזית בקונספירציה הזו, שיש לה הרבה גרסאות, היא שהתדרים המיוחדים של ה-5G הם אלה שיצרו את המגפה. מיותר לציין שהקורונה פגעה ביותר מ-200 מדינות, ובהן המון מקומות בלי שום פריסה של 5G, כמו איראן, יפן וישראל. אגב, אין פה עדיין אנטנות כי המכרז נדחה בגלל הקורונה. וגם הוכח שבידוד וסגר עוזרים נגד המגפה. קחו למשל את ווהאן, שם המצב השתפר פלאים. למרות שהאנטנות של ה-5G עדיין שם. מחולל המחלה הוא ללא צל של ספק הנגיף הארור SARS-CoV-2. קרינה לא יכולה ליצור נגיפים, ונגיפים לא עוברים על גלים. קרינה בלתי מייננת, כמו זו של ה-5G, לא יכולה לפרק אטומים. ובלי קשר, אנחנו יודעים איך נגיפים מתפשטים, וזו לא הקונספירציה היחידה בנושא. יש שאמרו שהקורונה היא בכלל סיפור כיסוי לנזקים הבריאותיים של ה-5G. הטענה הזאת מתבססת בין היתר על מחקר בעכברושים, שנעשה בכלל על הדור השני והשלישי של הטכנולוגיה הסלולרית. מחקר אחד מהשנים האחרונות שהראה שחשיפה לקרינה סלולרית אצל עכברושים זכרים גרמה להתפתחות של איזשהו סוג של גידול בלב. אבל העכברושים נחשפו לקרינה בכמויות הרבה יותר גדולות ממה שבני אדם נחשפים, ליותר זמן ובכל הגוף. אפילו החוקר עצמו העיד שאי אפשר להשליך ממנו לבני אדם. הפאניקה בשבועות האחרונים מהקשר בין ה-5G לקורונה גורמת לכך שאנשים בבריטניה אשכרה שורפים אנטנות, ויש עלייה של עוד ועוד תיאוריות קונספירציה. אבל הפחד מה-5G היה כאן גם לפני הקורונה, וחוץ מקונספירציות מופרכות, יש גם חששות הרבה יותר מציאותיים, שלמען האמת מופנים נגד הקרינה הסלולרית כבר שנים, בעיקר מנזקים בריאותיים, כמו סרטן וגידולי מוח. אבל יש פה אבל. אין היום עדויות חותכות שאומרות שקרינה סלולרית גורמת לסרטן או לנזקים בריאותיים אחרים. זה לא אומר שהיא בוודאות לא גורמת להם, אלא שהרוב המכריע של המחקרים עד היום לא הראה נזקים. דיברתי עם אנשים, וכמעט כולם אמרו לי שהם שמעו מתישהו על מחקר שקרינה סלולרית מסרטנת. נכון, זו טענה מאוד נפוצה, ובאמת הרבה אנשים שמעו על מחקרים כאלה. לא היו הרבה מחקרים, אבל היו כמה. חלקם לא מושלמים, חלקם בעייתיים, אבל לעומתם עשרות שנים, מעל 30 שנים של מחקר שאומר שלא נמצא קשר בין קרינה סלולרית לבין הערות של מקרה סרטן. מבחינתי הראיה הכי טובה היא שאם הייתה עלייה במקרה סרטן, היינו רואים אותה סביבנו, ומקומות שכן ביצעו מחקר כזה, למשל בארצות הברית, בוצע מחקר כדי לראות האם יש עלייה במקרים של סרטן ראש, ולא רק שלא הייתה עלייה, אפילו הייתה ירידה. למרות שיש הרבה יותר טלפונים. זה הזמן לשלוף את האס המנצח. במסמך של ה-IARC, גוף ששייך לארגון הבריאות העולמי, הקרינה הסלולרית הוגדרה כמסרטן אפשרי. רק שבאותה קטגוריה עם הקרינה הסלולרית מופיעים גם טלק וחמוצים. חומרים שיש איזשהן עדויות שהם עשויים לגרום לסרטן, אבל זה ממש לא מוכח. זה נעשה מטעמים של זהירות מונעת. זה הגדרה שאומרת, יש כאן אולי איזשהו ספק שיש פה סכנה לבריאות הציבור, וצריך להמשיך לחקור אותה. יש אגב גם קטגוריה של חומרים מסרטנים בוודאות, ושם קרינה סלולרית לא נמצאת. למרות כל הנתונים הללו, ארגוני הבריאות וגופי המחקר בעולם קוראים לנהוג בזהירות מונעת, ומגדירים מגבלות בטיחות ותקנים שאמורים להגן על הציבור מעוצמות קרינה מסוכנות. והם גם מודים, אין עדיין כמעט מחקרים שנעשו ספציפית על טכנולוגיית ה-5G, וכדי לוודא שלא יצוצו כאן בעיות בריאותיות חדשות, חייבים להמשיך לחקור. אז
איך בכל זאת כבר מתחילים בהתקנה של האנטנות האלה? כל המידע שיש לנו היום הוא על בסיס הרשתות הסלולריות העכשוויות, בעבר דור שלישי, היום דור רביעי, ואין סיבה להניח שדור חמש יהיה שונה מזה. גם אם התדירות גבוהה יותר, עדיין מדובר על אותו סוג של קרינה, בתחום מאוד מאוד דומה, וזה מאוד רחוק מתחומי הקרינה שאנחנו יודעים שמסוכנים לבריאות. ולכן אפשר להתחיל בפריסת האנטנות. אבל זה לא אומר שיפסיקו לחקור. חוץ מזה, הטכנולוגיה החדשה תוטמע בהדרגה. ייקח כמה שנים עד שנגיע לתדרים הגבוהים ולערים החכמות. במשך הזמן הזה תהיה אפשרות להמשיך ולבדוק את ההשפעות של הקרינה הזו. אבל אל דאגה, עד אז יש שלל סיבות אחרות לחשוש מהניידים שלנו ולהשתמש בהם פחות. שליחת הודעות בזמן נהיגה מגבירה פי כמה את הסיכון לתאונת דרכים. שימוש בנייד לפני השינה מגדיל את הסיכון להפרעות שינה, ויש חוקרים שמדברים על התמכרות לסמארטפון, ועל כך שהוא מגביר את הסיכון לחרדה ולדיכאון. אז שנשמור על עצמנו, ולא רק מקרינה.